החיים שלנו כל אחד לחוד. ראשית כל נתחיל עם השוקולד. שלום לך. אהלן. אז עודד ברנר, ככה, השוקולד שלך קצת התמסמס עסקית. ספגת איזושהי מפלה עסקית בדרך. עיניים גדולות, כשאוכלים שוקולד מקבלים הרבה כוח. חזרת לעצמך, התכנסת, והיום אני מבינה שאתה מקס ברנר עילית. בדיוק. זה מה שאנחנו עושים. בעצם כל העניין של מקס ברנר עם עילית, כדי להצליח לעשות איזשהו מותג שיגדל בחוץ לארץ, כי היה הרבה עניין בכל הדבר הזה. בפעם הבאה שתגיד את שם המותג, תגיד אותו בחוץ לארץ אם אתה יכול. אוקיי. כן. אז העניין באמת של מה שאנחנו עושים זה איזושהי תרבות שוקולד שלמה שמתחילה בתרבות שלמה של איך שותים שוקולד. אתה קראת את ההמלצות הרפואיות על קקאו בזמן האחרון? שמה? שצריך להרבות בשתיית קקאו, ושזה מאוד מועיל דווקא לילדים, להתפתחות. אם ראיתי אשתי, אז אולי, תראה, למשל הם התכוונו להתפתחות של ילדים. כן. ואת כבר לא ילדה כל כך. כן. זה מין קומקום מסורתי כזה, שבעצם הצבנו אותו מחדש, וראינו שלפני ששותים קקאו, אתה מערבב אותו ככה. איזה חמוד. צק את זה, ואז... תראו, נמצאת פה הגר ינאי. אז זהו, אז אני... תראו אותה למצלמה, ושגם תשאל שאלה. היא לא רק קוראת ספרים, היא גם שותה קקאו. טוב, אז הרעיון של הכוסות האלה זה שקפה אתה שותה ככה, אבל קקאו אתה מחבק את הכוס בשתי ידיים. כמו אצל הצרפתים את ה... איזה חמוד. את יכולה להיפרד מה? בדרך כלל שותה את זה מכאן, ככה. סליחה. ככה, מחבקת את זה בשתי ידיים. אוקיי. ואז מרגישה את... הנחיה, תבחר... ענייני שתייה. לא, אני בהחלט בענייני שתייה, וגם שוקולד זה בסדר. עכשיו... אוי, זה טעים. שזה מכעיס כמה... אני ממש כועסת. יש גם למשל את... אני חושבת שהיה צריך לתת את זה קודם לכל הילדות היפות שאת מביאה, שגם... שהבגדים לא יעלו עליהם? לא, את יודעת, כאילו נראה שהן זקוקות לזה קצת. אני חושב שזה גם נורא יפה, שוקולד יפה עם... מה שאתה שם עכשיו שיזיז, אומר לי הבמאי באוזן. את מה? את זה? את מה? את זה? את זה להזיז? את זה אתה רוצה לראות? זיו, אתה רואה עכשיו? אוקיי. כן. זה עוד כלי שאנחנו קוראים לו סקאו, כי זה באמת... זה מסניפים? תוסק, למצוץ, קקאו, את יכולה לשתות. זה קש. זה קש. קש מתכת. קש מתכת, שיש למטה נר, שבעצם מחמם את הקקאו. יופי, בפעם הבאה תגיד לי שזה גם רותח. ועכשיו? ולקון? בכלל, תסתדר. מותר לאכול משהו? כן, בטח, הנה, למשל. איזה טעם יש פה? למשל, לחלק מהתרבות הזאת, אז זה באמת כל דבר ודבר, כל איזשהו פרט, אז חלק מזה זה צלחת של מעוצבת, כאילו להגיש את עצמם. זה טוב מאוד, ואז שלא יאכלו את הכל, שישאירו גם לבעלי הבית. מוזמנת. 6 אורחים, 6 קוביות. זה שוקולד כל כך יקר, שעדיף לאכול קובייה אחת. הוא יפה. בכלל. אני הבטחתי שאני מפסיקה עם המתוקים. זה חלב? מעולה. כי הוא יותר בהיר. אני לא כל כך אוהבת מריר. זה חלב מוקצף. מה אני קיבלתי? את קיבלת שוקולד שמבושל עם אניס. וואו. דרך האניס. בכל ההתנסויות שלך אף פעם לא רקחת משהו שוקולד? לא, למרות שראיתי את הסרט שוקולד שהוא מקסים. איך שהיא רוקחת. עשה לכם שירות גדול, שוקולד באהבה. שוקולד באהבה. כן, הלאה. זהו, ולזה יש קו שלם של אבקות קקאו, שכל אחת היא מארץ אחרת, גאנה, ג'אווה או אקוודור, כמו שאנחנו מכירים מקפה, ואז כל סוג של משקה שאתה שותה הוא אחר, וטיפול בעוד המון דברים שהם חטיפים כאלה, למשל, תראי את הדברים האלה. תגיד, קראת את הספר של דודו טופז? לא. עודד ברנר, אני אומרת לך תודה, עכשיו אתה יכול להתערב, כי הגר קראה את הספר. בוא, עכשיו תתערב לי בעניינים.